אשריכם השתבח הבורא בכל העולמות, השתבח הבורא בכל העולמות, שבוע טוב ומבורך, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם אלף המגן, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, אל שדי יגזור עליכם רפואה וחיים, שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות בעזרת השם, פה מרבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם אלף המגן, לשתף, להתברך, שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, אליהו הנביא זכור לטוב, אלהא דרבי שמעון בר יוחאי ענני, רפואה, חיים טובים, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות, רפואה וחיים, אפס מעלות ברבי שמעון בר יוחאי, לשתף, לשתף, להיות שותפים בערב הקדוש הזה, שבוע טוב ומבורך, כל הישועות מרבי שמעון בר יוחאי, אפס מעלות ברבי שמעון בר יוחאי, מתפללים עליכם, דניאלה בת סימה, לפרנסה טובה, רפואה, חיים טובים, אריכות ימים ושנים, בשורות טובות, רפואה וחיים, כל הישועות, לשתף, לשתף בבקשה, להיות שותפים בערב הקדוש הזה, לכבוד הרשב"י הקדוש, זכותו תגן עליכם לרפואה, חיים טובים, בשורות טובות, ישועות, כל הישועות מהרשב"י הקדוש פה, אפס מעלות, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק, אריכות ימים, בריאות, אסתר בת מרגי, לשתף אותנו בבקשה, לשתף אותנו בבקשה, כל הישועות בביתכם בעזרת השם, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, סיגל מיה בת אסתר, רפואה שלמה, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות מהרש, בינועם בת אסנת, להצלחה, בריאות, אריכות ימים ושנים, בשורות טובות. כל הישועות מרבי שמעון בר יוחאי, ערב שמסוגל לרפואה וחיים, דורון דוד בן מרטין, רפואה שלמה, בשורות טובות בעזרת השם. הצלחה תמידית, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. כל הישועות, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב. יבשר לכם בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. כל הישועות מרבי שמעון בר יוחאי, אפס מעלות, גשמים פה, מתפללים עליכם פה, רפואה, חיים טובים. כל הישועות מהרשב"י הקדוש, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם. ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, שבוע של בשורות טובות, שבוע של רפואה וחיים, זכות הרשב"י הקדוש תגן עליכם, על כל הצופים, כל מי שבשידור מבורך פה מהרשב"י, להיות בשידור, לשתף את השידור, לכבוד הרשב"י הקדוש. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב. רפואה וחיים, כל הישועות, רבי שמעון בר יוחאי. חי, נמשכת אשריך. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש, תגן עליכם, על כל הצופים פה. בדף תורה, בריאות והצלחה, סייעתא דשמיא הגדולה, בשורות טובות לכל ה50,000 צופים בדף חיזוק יומי אין עוד מלבדו, לשתף, לשתף את השידור לכבוד הרשב"י הקדוש. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות, שבוע של ישועות,
שבוע של בשורות טובות, שבוע של רפואה וחיים. מי שמשתף את השידור הזה הוא שותף בכל הערב הקדוש הזה. כל מי שמשתף את השידור הוא שותף לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. אפס מעלות, אנחנו קופים פה מקור, משדרים ומתפללים עליכם. חי המאגי, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, כל הישועות, רבי שמעון בר יוחאי. לשתף, לשתף אותנו בבקשה. אנחנו לא יכולים לשתף מינוס 4 מעלות, אנחנו קופים פה מקור. נודה לכם מאוד שתשתפו את השידור הזה. אנחנו פה קופים מקור, יורד עלינו גשם, אנחנו במינוס 5 מעלות. לשתף בבקשה, לעזור לנו בבקשה. רחלי לוזום, רפואה וחיים. חני אנזיזי, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. אילן טלקר, בשורות טובות. אשריכם ישראל, אשריכם תלמידי חכמים. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, שבוע של בשורות טובות. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש תגן עליכם. פה עם התלמידי חכמים מתפללים עליכם, נועם בן יונית, זרע בר קיימא, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות. זהב הסנדרוסי, רפואה וחיים, אמן. להתפלל צדיקים על כל השמות שכותבים לנו, ברור יעמה, רפואה וחיים. ציפורה בת חסיבה, ישועות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה. כל מי שלא בדף חיזוק יומי, ללחוץ על העקוב בצד שמאל או ימין, נודה לכם מאוד, מופיע לכם עקוב בצד שמאל למעלה, להצטרף אלינו לדף תורה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם, אמן. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים, פה עם התלמידי חכמים, מתפללים עליכם, תודה רבה ל-450 צופים בשידור. ברכה, רפואה לכל עם ישראל, אליהו הנביא זכור לטוב. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה. אנחנו מתחילים את השידור עכשיו ברגע זה, מתחילים לברך אתכם ברגע זה. הרב יעקב, קר לי מינוס 5 מעלות. השתבח הבורא בכל העולמות, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. השתבח הבורא בכל העולמות, זיווג הגון לפנינה בת חרדה, חיים רובין, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, ענבל בת יפה יפית, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, הצלחה תמידית בעזרת השם, כל הישועות בביתכם, אמן, ברכה, זיווג, אסתר בת עיישה, לשתף, לשתף לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, לשתף, לשתף לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב, זכות רבי שמעון בר יוחאי, יגן על כל הצופים, כל מי שמשתף, כל מי שכותב, אמן עכשיו, הוא שותף שלנו בערב הקדוש הזה, לכבוד אליהו הנביא זכור לטוב, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם, רפואה וחיים, פה במשפחת אור הרשב"י, מגי יחיא, רפואה וחיים, ברור יעם, הרבה בשורות טובות, הצלחה תמידית, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, כל הישועות. אוי, רבי שמעון בר יוחאי, דבורה בת לאה לבריאות איתנה, אושר ובשורות טובות, רפואה, חיים טובים, המתקת הדינים למזל מוג רבי, בשורות טובות, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם אלף המגן לרפואה, חיים טובים, המתקת הדינים בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, לשתף, לשתף בבקשה, לשתף אותנו בבקשה, אנחנו לא יכולים פה מינוס 5 מעלות, אנחנו רועדים פה מקור, תעזרו לנו בבקשה, אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים עליכם פה עם תלמידי חכמים, עם ישיבות גבוהות פה, רק תשתפו אותנו, זה מה שאנחנו מבקשים, אנחנו לא יכולים בקור הזה לזוז, אתם יכולים לראות איך אנחנו משדרים, עם איזה ציוד, עם איזה קור אנחנו פה, רק לשתף אותנו, שבוע טוב ומבורך!
שבוע של ישועות, שבוע של בשורות טובות. ציפור הבן עברי, רפואה, חיים טובים, המתקת הדין, נמלא הבת חסיבה, אריכות ימים, נחת, שלווה, בשורות טובות. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש, אלהא דרבי שמעון בר יוחאי עננו, שבוע טוב, אבי בן יפה, בריאות, עושר, שמחה, הצלחה, פנינה מלכה, רפואה וחיים, כל הישועות בבית משפחת מלכה, בבית משפחת איפרגן, לדקה לידיים מלאות אופל בדביקי, רפואה שלמה לכל עם ישראל, בריאות הנפש והגוף, נחת, שלווה, עושר, שמחות, הרצל אברהם, לשתף, לשתף, אתם לא משתפים. אנחנו לא יכולים בקור הזה לשדר עוד, בבקשה ממכם, תשתפו אותנו, תשתפו את רבי שמעון בר יוחאי, מינוס 5 מעלות, קופים פה מקור, עם שקיות על הראש מתפללים עליכם פה מהקור, לשתף אותנו, לשתף אותנו! בושרה בת משדה לבריאות התנה, אריכות ימים, כל הישועות, רבי שמעון בר יוחאי, עם התלמידי חכמים פה, לדף חיזוק יומי אין עוד מלבדו, כל מי שמשתף, שותף. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, רפואה וחיים, זוהר בדינה לבריאות איתנה, שמחה גדולה, סייעתא דשמיא גדולה, המתקת הדינים בעזרת השם. כל הישועות בביתכם, אמן כן יהי רצון, לשתף, לשתף, להיות שותפים, להיות שותפים בערב הגדול הזה, ערב שמסוגל לכל הישועות. ערב של רפואה וחיים, בשורות טובות מרבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב ומבורך, זיווג הגון למורן בת פני, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, ברכה, זיווגים, אשריכם ישראל, להתפלל על כל הצופים שלנו בשידור, להתפלל על המשפחות שלהם בבקשה. מרים כהן, רפואה וחיים, חיה יחיה, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. כל הישועות מרבי שמעון בר יוחאי, מינוס 5 מעלות פה ברשב"י הקדוש, מתפללים עליכם, קר לנו, אנחנו קופים פה, אנחנו רק מבקשים שתשתפו את השידור, אנחנו רוצים לזכות את כל עם ישראל, קשה לנו להיות פה, אנחנו מעולפים מקור ומוסרים נפש, מבקשים ממכם לשתף אותנו, בבקשה, לשתף אותנו. זכות רבי שמעון בר יוחאי, תעמוד לברורי עמר לרפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא, זכור לטוב, כל מי שלא בדף, נודה לכם מאוד שתלחצו על העקוב, מופיע לכם עקוב בצד שמאל או ימין, תלחצו פעם אחת על השידור, תראו אם אתם בדף. ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי רפואה וחיים לאורנה בתמר, מתן חיים בן רותי לבריאות איתנה, עשיית הדשמיא הגדולה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם, כל הישועות בעזרת השם, פה מהרשב"י הקדוש, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, ההדלקה המרכזית מתחילה, תכתבו שמות, תשתפו, תכתבו אמן, שנתפלל עליכם, נופר בת אסתר ולכל לידיה, לבריאות איתנה, עשיית הדשמיא הגדולה, התחלנו, שבוע טוב ומבורך, משפחת אור הרשב"י הקדושים, רבית בת דבורה לבריאות איתנה, עשיית הדשמיא הגדולה, המתקת הדינים, אסף בן שרה, עלמה בת הדר, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי! אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי, מתפללים עליכם פה כל האברכים, כולם מתפללים עליכם, על המשפחות שלכם, תשתפו בבקשה, תכתבו אמן, תכתבו שמות, רויטל בת גבריאלה, להצלחה בכל, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, כל הישועות, פה משפחת אור הרשב"י, ברכה זיווג, אסתר בתיישה, משיח צדקנו במהרה, אמן כן יהי רצון, רפואה וחיים, לשתף אותנו, לשתף, קר לנו, אנחנו לא יכולים, מינוס 5 מעלות, אמן, לענות אמן, לענות אמן לתלמידי חכמים, ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמר, תודה רבה ל-500 צופים בשידור,
לשתף את הרשב"י הקדוש, רפואה וחיים לאורנה, אופיר בן מלכה, הצלחה, שפע, קריאת הדשמיא הגדולה, המתקת הדינים בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם לשבוע טוב ומבורך, לכל הישועות בעזרת השם, מוסרים פה נפש על עם ישראל, לשתף בבקשה, יש רק 900 שיתופים, לשתף אותנו בבקשה שנגיע ל-10,000 שיתופים. כל שיתוף שלכם מצרף 50 איש לדף תורה, כל שיתוף שלכם עושה רעש גדול בשמיים, כל שיתוף שלכם מריד את העולם עכשיו בשמיים, ורבי שמעון איתנו בשידור הזה. ברכה, חזרה בתשובה, שרון בן רובי, רפואה שלמה לירון בן ניבון, בשאר חולי עמו ישראל, רפואה וחיים, ענבל אברהם, זוהר לוי, כל הישועות בביתכם, אמן. בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה, בת שבע, לבריאות איתנה ואושר, לשתף, לשתף בקבוצות בבקשה, להיות שותפים, ללחוץ בבקשה על השידור, מי שמופיע לו, מי שמופיע לעקוב, ללחוץ על העקוב, שבכל שידור נתפלל עליכם, כל מי שלא בדף תורה ללחוץ ברגע זה על העקוב, מי שבדף תורה לא יופיע לו עקוב. רפואה, חיים טובים, האדמו"רים מגיעים, ערב ההדלקה מתחיל פה, אתם יכולים לראות פה את כל המקום היפה הזה, כל מה שמוסרים פה נפש. אורל בן זוהר לבריאות איתנה, שמחת חיים, שני בת מירב, בריאות והצלחה, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, אמן, אמן, אמן. אני מה? אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח. בשורות טובות, רפואה וחיים, המתקת הדינים, רבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב, ערב של צמרמורות, ערב של רעידות. משפחת אור הרשב"י פה מתפללים עליכם, כל התלמידי חכמים, לבריאות, להצלחה. פה בגשם המבול הזה, אתם יכולים לראות באיזה גשמים פה מתפללים עליכם, על המשפחות שלכם. הילה בת זוהר לבריאות איתנה, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה, רפואה וחיים אמן, בשורות טובות, כל הישועות בביתכם אמן ואמן. עמליה מתתיהו רפואה, חיים טובים, המתקת הדינים, לעילוי נשמתו נעמי בת רחל אמן. בשורות טובות, כל הישועות בביתכם אמן ואמן. אתם יכולים לראות את הגשם המבול, שנזכה כל עם ישראל לגאולה, רפואה. חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות. כל הישועות פה מהרשב"י הקדוש, זכותו תגן עליכם לרפואה, לחיים, לפרנסה, לשפע, להצלחה. רפואה וחיים, אמן, בשורות טובות. כל הישועות בביתכם, אמן. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, אמן, לשבוע טוב ומבורך, לבשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות, לעילוי נשמת סבח בן שולה, אורטל מרגלית בתורנה, בריאות הנפש והגוף, בשורות טובות, המתקת הדינים, פה מרבי שמעון בר יוחאי, בשורות טובות. אני צריך משהו, הטלפון מתחיל להירטב לי, אני צריך איזה משהו, לא יודע. יש לך איזה שקית צדיק לתת לי משהו? מעל הטלפון, אני לא רוצה ש... אני רוצה להמשיך בשידור. רפואה, חיים טובים, אבי בן חווה, בשורות טובות, הצלחה תמידית. תביא לי את ה... שאל אם אפשר לקחת את המטריה, תשאל אותם רק כדי לשדר. אני יכול? אשריך צדיק, השם ישמח אותך, תודה רבה. יופי, הביאו לנו פה מטריה לשדר לכם, שלא ילך לנו הטלפון. רפואה וחיים לאורנה בתמר, מוריה בתורנה, פרי בטן. רפואה וחיים, בשורות טובות, פה מאור הרשב"י הקדוש, מתפללים עליכם במינוס 5 מעלות עם מטריה וקור גשמים פה, אורטל מרגלית בתורנה לכל הישועות, מדף תורה, חיזוק יומי אין עוד מלבדו, תודה רבה ל-440 צופים בשידור עכשיו, מעל 1,000 שיתופים, רפואה שלמה לאושר בן סוזן, לשתף בבקשת השידור לכבוד הרשב"י הקדוש, לחזק את התלמידי חכמים. שבוע טוב ומבורך, שמחה, נחת מהבת שלך, אביגיל, אמן, כן, יהי רצון, מיכל גבריאל, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, אביבה דביקר דאוס, רפואה וחיים, לירז בן זוהר, לבריאות איתנה ושמחת חיים, שנזכה לבית המשיח, אמן, מתגנית, כל הישועות בביתכם בעזרת השם, מדף תורה, חיזוק יומי אין עוד מלבדו, שרית בת אביבה לרפואה,
הנאה לוי, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. כל הישועות בביתכם, גשם של ברכות מהרשב"י הקדוש. זכות רבי שמעון בר יוחאי תעמוד לכם לשבוע טוב ומבורך. פרי בטן ליהוד בטרותי, בריאות הנפש והגוף לדגנית בתקווה. זכות התלמידי חכמים תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, לחיים טובים. בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים. אריק בן פלורה, רפואה שלמה. כל הישועות, ניר בן יהודית לבריאות איתנה, יובל תמם, בריאות, הצלחה, רפואה וחיים, אמן. פה מהרשב"י הקדוש, נודה לכם מאוד שתשתפו אותנו, קשה לנו פה עם הגשמים, זיווגים לכל הרווקים והרווקות, רפואה וחיים, אמן, בריאות טובה ואיתנה לכל חולי עמו ישראל, בשורות טובות, ללחוץ על העקוב בבקשה, ללחוץ על העקוב, כל מי שלא בדף ללחוץ על העקוב, מאיה בת זוהר, לבריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, רפואה שלמה, בשורות טובות, ישועת השם כהרף עין ליצחק בן אסתר, דוד וסמדר יפרגן, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, בטל בצופי לפרי בטן בעזרת השם, רפואה וחיים, פרנסה טובה, המתקת הדינים, ראות בת גילה לבריאות, לשתף אותנו בבקשה בכל העולם, יש רק 1,000 שיתופים לשתף, שבוע טוב ומבורך, שרית ושי אבוקסיס, רפואה וחיים בביתכם, אמן כן יהי רצון. איטל בצביה, בריאות איתנה, פרנסה טובה, שפע, שמחה, המתקת הדינים. פה מהרשב"י הקדוש, זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, לחיים, לבשורות טובות, גילה בת שושנה, להצלחה, רבת בת דבורה, לבריאות איתנה, עושר, פרנסה, שמחה, רפואה וחיים. זכות התלמידי חכמים תעמוד לכם, לבני ביתכם, לחזק את התלמידי חכמים, לתמוך בהם בעזרת השם. רפואה שלמה לזהבה בת מסודה, החלמה מהירה. רפואה, חיים טובים, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, אסתר בתלונה, בריאות להצלחה, פרנסה, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, המתקת הדינים, יורד פה גשם במירון, הכרה, איזה גשמים יורד פה במירון, הכרה, ואנחנו פה מתפללים עליכם, נשאר לכם רק לשתף אותנו בבקשה, לשתף, כל שיתוף שלכם עושה רעש גדול בשמיים. מאיה בת חווה לבריאות איתנה, הצלחה בניתוח, המתקת הדינים, בריאות הנפש והגוף לכל המשפחה של חנה, רפואה וחיים בעזרת השם, בשורות טובות, סייעתא דשמיא גדולה, רפואה שלמה ללונה בת אסתריה, רפואה וחיים, מילי רות ברון, רפואה, חיים טובים, כל מי שלא בדף ללחוץ בבקשה לעקוב, אם לא מופיע לכם עקוב אתם כבר בדף נמצאים, תלחצו פעם אחת על השידור יופיע לכם עקוב. ירון חדד, רפואה וחיים, בשורות טובות, חנן בן רותי לבריאות איתנה, הצלחה במוסיקה ובחיים, זוהר לוי, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, פה מהרשב"י הקדוש, מהמתחם הכי קדוש בעולם, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם. יאיר בן דנה לבריאות איתנה, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, המתקת הדינים. רפואה למרדכי חיים בן מזל נמצא בטיפון נמרץ, אל נא רפאנה לו, אל נא רפאנה לו, אל נא רפאנה לו, זכות הרשב"י תעמוד לו בעזרת השם. כל הישועות מרבי שמעון בר יוחאי, תשתפו אותנו, תשתפו אותנו בבקשה, תשתפו אותנו. כל הישועות מהרשב"י הקדוש, לונה, רפואה שלמה, שקד בת בלה לזיווג הגון. בשורות טובות, רפואה וחיים, למה? למה? דוד בן רחל, לבריאות איתנה, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה. בשורות טובות, מאור הרשב"י הקדוש, רפואת הגוף והנפש ליובל ולכל בני ביתה, לצ'ירה, לדה קלה, לענבל בת יפה יפית בעזרת השם, אדיר בן ענבל, רפואה וחיים בעזרת השם, בשורות טובות. לא, בפייסבוק, בדף תורה, חיזוק יומי עמד מלבדו. דן נאור בת עירית, רפואה שלמה, רפואה שלמה לאיתמר רפאל בן עירית, בריאות וחזרה בתשובה לרבקה בת זהבה ויגל ועדן. פה מהרשב"י הקדוש, מהגשמים משדרים לכם פה. אין עוד מלבדו, ישועת השם כהרף עין, הכל מתהפך לטובה ולברכה. תמר בת אסתר, רפואה שלמה, זיווג הגון. כל הישועות לשרית ושי אבוקסיס, אמן כן יהי רצון, אמירה אדלר,
רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים מהרשב"י הקדוש, כל הישועות, כל הישועות, בריאות, החלמה מהירה למירן אפרת בת חן וגילת חי בן רותי, שיתעוררו בריאים ושלמים, אמן, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף לירון בן ניבון, אמן, אבי בן מרגי, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם, אמן, כן יהי רצון, אבי בן מרגי, בשורות טובות. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב בעזרת השם, יבשר לכם בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, לונה ושימון אליהו, כל הישועות בביתכם בעזרת השם, מהרשב"י הקדוש, אין עוד מלבדו, משדרים לכם פה עם כל הגשמים שיש פה, אתם יכולים לראות את כל הגשמים. זהבה בת מרים, רפואה שלמה, פרנסה, לעירית בדליה, רפואה שלמה, לכל בני המשפחה, נחת מהילדים, אסתר בת מזל, רפואה שלמה, יעקב בן מרים, בריאות, הצלחה, עשיית הדשמיא הגדולה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם, רפואה וחיים, שמי המטריה? אלמוג יצחק רחמים, הצלחה, בריאות איתנה, עשיית הדשמיא הגדולה, לזהבה, לעדה, לאילן, כל הישועות בבית משפחת רחמים, לנאורה יקרה. אתה הולך או שאתה יכול להשאיר לי עוד כמה דקות? הולך? אשריך צדיק, תודה רבה. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, זכות הרשב"י תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, לחיים, להצלחה, לפרנסה טובה, רפואה וחיים, אמן. אנחנו ננסה לשדר לכם עכשיו מתוך הכולל של הרשב"י הקדוש, ככה. ננסה לשדר לכם מבפנים בהצצה נדירה. לא, אנחנו רואים שפסק קצת הגשם. בריאות לפני בדזרי, למרב, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם, כל הישועות מהרשב"י הקדוש מנחם בנינה, דחיפות לרפואה, הלנה רפנה לו. רפואה וחיים, זכות התורה תגן בעדו, אמן. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות. פה מהרשב"י הקדוש למוריה בת לאה, בריאות איתנה, נחת, שמחה, הצלחה תמידית, ליאור בן נאווה, בריאות, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם, שבוע טוב ומבורך, מהרשב"י הקדוש, כל הישועות בביתכם. משפחת פריד, כל הברכות והישועות, דוד בן חסיבה לרפואה שלמה, רפואה וחיים, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם, זיווגים לכל הרווקים והרווקות, יאף בן מרים, זיווג הגון, בשורות טובות בעזרת השם, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, שבעזרת השם השבוע הקדוש ברוך הוא ייתן לכולכם פרנסה, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם, כל הישועות, זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות. יחיאל בן ציפורה, פרנסה טובה, שפע, שפע, שפע בביתכם בעזרת השם. אנחנו פה נראה לכם ככה במאמר סגור את הבית כנסת של הרשב"י בפנים, כל התלמידי חכמים פה מתפללים בפנים, ככה בהצצה נדירה, אנחנו מראים לכם את המקום הקדוש הזה. רפואה וחיים בעזרת השם, אתם יכולים לראות את הגשמים, את המבול שיורד פה. נודה לכם מאוד, רק שתשתפו בבקשה, תהיו שותפים בערב הקדוש הזה. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם. כל הישועות בביתכם, אמן ואמן, בריאות, פרנסה, שפע ושמחה בעזרת השם. שנייה, אנחנו ננסה להיכנס לכולל ולשדר לכם מהכולל. שנייה בבקשה, אנחנו נשאל פה אם מותר להיכנס, לשדר לכם מתוך הכולל, למה יורד פה גשמים שאי אפשר לעמוד בזה. שנייה בבקשה, תישארו איתנו עוד רגע בבקשה. אתם יכולים לראות את השלג,
אנחנו פה משדרים לכם פה מהבית מדרש, רפואה שלמה לאליזה. אתם יכולים לראות פה את כל השלג פה במקום הקדוש. רפואה שלמה לאליזה אביסרור, טל בת שבע, לבריאות איתנה, הצלחה בלימודים, פרנסה טובה בעזרת השם. ניר בן שמחה, בריאות איתנה, עשיית הדשמיא גדולה, המתקת הדינים, רפואה וחיים. שושנה בת ורדה, פריון, פרי בטן, רפואה, הצלחה, פרנסה טובה בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. ברכה, רפואה, שרון בן רובי, נעמי אביטן, רפואה וחיים, בשורות טובות בעזרת השם, מהרשב"י הקדוש, אנחנו פה משדרים לכם בתוך הבית מדרש. בשורות טובות, אתם יכולים לראות את כל הגשם שיורד פה ברשב"י הקדוש. פרנסה טובה, רפואה וחיים, אמן. שבוע טוב ומבורך. יריד מנטלי לבריאות איתנה, זיווג הגון משורש הנשמה, שמחה, הצלחה בחיים ובספורט, רפואה, הצלחה, בשורות טובות בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, לעילוי נשמת מימי בת סעדה. פרנסה טובה לכם. קר לכם הרב? מחילה. מחילה. אנחנו נצא בחוץ. איפה אפשר? כי יש שם, לא רואים את זה. בסדר, כבוד הרב. בריאות, פרנסה, שפע ושמחה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם. זכות הרשב"י תעמוד לכם לבריאות, לפרנסה, לשמחה, לכל הישועות, אמן ואמן. אנחנו נרד למטה אולי, למטה למטה, אנחנו רוצים להמשיך לשדר לכם את הערב הגדול הזה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, להצלחה, להמתקת הדינים, בשורות טובות, סייעתא דשמיא גדולה. כל הישועות בביתכם, אמן ואמן. אנחנו נשדר לכם מהכניסה של רבי שמעון בר יוחאי, בהצצה נדירה, ככה מכל המתחם של הרשב"י. נראה לכם בעזרת השם את כל הציון הכי קדוש בעולם של רבי שמעון בר יוחאי ברגעים אלה. בהצצה נדירה אנחנו מראים לכם פה. להישאר איתנו בבקשה. בריאות ופרנסה, בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם. כן, אבל זה אני מסכים. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, לשבוע טוב ומבורך. אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות. רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, המתקת הדינים. כן, זה המקום היחיד שאנחנו יכולים להיות פה, שאנחנו לא נירטב. בכניסה של רבי שמעון בר יוחאי אנחנו נמצאים פה, בהצצה נדירה. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, בריאות, שרה. בריאות איתנה ופרנסה טובה למשפחה של שמואל ומימי קרטל, פה בכניסה, במקום הכי קדוש בעולם, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם לרפואה, לחיים טובים, בשורות טובות. סימון בן סולטונה, רפואה וחיים, אמן. אתם יכולים לראות את כל הגשם המבול שיורד פה, עומר בן איילה, לבריאות איתנה, הצלחה, זיווג הגון משורש הנשמה. כל מי שלא בדף תורה, בבקשה מכם, ללחוץ על העקוב, בבקשה, להצטרף לדף תורה הקדוש הזה. איך אתם יודעים אם אתם בדף תורה? פשוט מאוד, לוחצים פעם אחת על השידור. אם מופיע לכם עקוב, אז אתם לא בדף תורה, תלחצו על העקוב ואתם תצטרפו. אם לא מופיע לכם עקוב, סימן שאתם כבר בדף תורה שלנו. שריד ושי אבוקסיס, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, בלה שיטריטי וילדיה, כל הישועות. יעקב בן מסעוד, הבריאות איתנה, בשורות טובות בעזרת השם. כל הישועות בביתכם, אמן ואמן. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, להצלחה, לבשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם.
בריאות לדוד בן תמו, קרן בת לבנה, רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה בעזרת השם, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן, מהרשב"י הקדוש, שידור שמסוגל לכל הישועות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות, המתקת הדינים. לשתף בבקשה, לשתף, אנחנו פה במינוס מעלות, אנחנו לא עומדים בקור הזה. ויש רק 1,500 שיתופים, רק 1,500 שיתופים, אז לשתף בבקשה, להיות שותפים בבקשה בערב הקדוש הזה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, כל הישועות למשפחות אבוקסיס, כספי, אשור, אלמקיאס, אביטן, לוי, עברי, טויל, ולכל עם ישראל, אמן, לעילוי נשמתו, משה בן אסר, ענף חדן, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים, כל הישועות בביתכם, אמן ואמן, שולה בנימין, פרנסה טובה, שפע, הצלחה, כל טיפה ברכה משמיים בעזרת השם, כל טיפה, כל מסירות נפש שאנחנו עושים פה בשבילכם, כל מי שבשידור, בקשמים האלה ומוסר נפש ונמצא איתנו בשידור, יש לו מעלה גדולה, עוז בן סיגלית, זיווג הגון, בית קשר בישראל, בריאות הנפש והגוף, פרנסה בשפע, שולה שריקי, רפואה שלמה, מירי כהן, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, שקט בת כרמית לבריאות את הנשמחה, עושר והצלחה בלימודים ובחיים. אילנית רפאל, רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, שפע והצלחה. בשורות טובות, שבוע טוב ומבורך, מזל ברכה והצלחה לאורני גבריאל בן ענת, לשמחה בתרה של בריאות, את הנעשיית הדשמה הגדולה, מתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם. זכות הצדיק יסוד עולם יגן עליכם, על בני ביתכם, אוריד בדליה לבריאות, עושר, פרנסה ושמחה. בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. לסיגל בת קרמלה, בשורות טובות, הצלחה תמידית, שפע בביתכם בעזרת השם. כל הישועות ממתחם של הרשב"י הקדוש, אתם יכולים לראות פה את הקדושה, את המקום הקדוש הזה, את כל הגשמים שיורדים פה, אתם יכולים לצפות בשידור חי. בתיה בת מלכה, בריאות, אריכות ימים בעזרת השם, בריאות לניסים בן שמחה. אמן, כן יהיה רצון, ברכה לאביב בן מלכה, בריאות הנפש והגוף, זיווג הגון עוד השנה, שובל בת אסתר ועדן בת אסתר. זיווג הגוני גל חלפון, רפואה וחיים, כנרת בת סיגלית, בריאות הנפש והגוף, הצלחה בלימודים, פרנסה בשפע, המתקת הדינים לרחל אבי, רפואה לכל חולי עמו ישראל, למזל בת שמחה, פרנסה טובה, בריאות הנפש והגוף, פרנסה טובה, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, ניבי בן ענן, בריאות הנפש והגוף, שיחזור בשלום, אמן, כן יהיה רצון. מזל ברכה והצלחה למשפחת שבתאי, איתן, רונית, עידן, לואן, שובל, אופק, אמן, כן יהיה רצון, פרנסה טובה, שפע והצלחה, מתקת הדינים, בשורות טובות, חפצי בבת מרים, לפרי בטן, בריא ושלם, ציפורה בת מזל, בריאות, ישועה, נחת, זכות הצדיק, יסוד עולם, שבוע טוב, בשורות טובות, רחל עיניו בת אפרת, דניאלה, ללידה קלה, בידיים מלאות, שבוע טוב, זכות הצדיק, תגן עליכם, על בני ביתכם, לרפואה, לחיים טובים, אילנית אדרי בת פני, לבריאות הנפש והגוף, בשורות טובות, אושרה בת חווה, לוסיאן, לכל הישועות, אמן, כן יהי רצון, שירן בטרינה, שלום בית אמיתי, פרנסה טובה בשפע, בריאות הנפש והגוף בעזרת השם, רפואה שלמה למירי, פגה בת שרה. אמן, כן יהי רצון, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן, משפחת עטיאס, בריאות, אושר נחת, הצלחה בלימודים, ציון, צילה, שירן, מלי, אלינור, רפואה שלמה, ברכה, רפואה, שרון בן רובי, פרנסה טובה, שפע והצלחה, אמן, כן יהי רצון. חיים בן שמחה, רפואת הנפש והגוף, פרנסה טובה, יונה בת רחל, בריאות הנפש והגוף, פרנסה טובה, הצלחה לרחל לאה, בת לונה, יוסי גר, רפואה וחיים, שרית ניסים, פרנסה טובה, שפע והצלחה, שירלי בת טובה, כל הישועות בעזרת השם, משה מלכה, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, המתקת הדינים בעזרת השם, לשתף אותנו בבקשה, לשתף אותנו, להיות שותפים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, שבוע טוב ומבורך, ברכה, רפואה, שרון בן רובי, אמן כן יהי רצון, ברכה והצלחה. אנחנו שנייה רוצים לנגף את המצלמה, אתם תראו שנייה חושך לשנייה אחת. מהקשמים כל הטלפון שלנו בסיעת הדשמיה, הכל לטובה. רחל אפרת, רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה בעזרת השם, המתקת הדינים. אילן טרקר, ברכה, רפואה, שרון בן רובי, פרנסה טובה בעזרת השם. שקמה עובד, רפואה וחיים, שני מעיין, בשורות טובות בעזרת השם. בטל, כל הישועות בביתכם, אמן, כן יהי רצון, ללחוץ בבקשה, לעקוב, כל מי שלא בדף תורה, מופיע לכם עקוב. אם לא מופיע לכם, סימן שאתם כבר נמצאים איתנו. אם מופיע לכם, תלחצו על העקוב.
רפואה שלמה לאשר מרדכי בן מרים, רפואת הנפש והגוף, בשורות טובות, שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, בטל בת שפרה, אין לה רפן על הרפואה וחיים, בשורות טובות לאברהם בן רוזה. אמן כן יהי רצון, בריאות, פרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, זיווג מושלם לקרין בת ויקי, ענבל בת בילה, הילד בת נינה, רפואה וחיים בעזרת השם, המתקת הדינים, בשורות טובות, כל הישועות, לבטל בת שולמית, בריאות, רפואה, אירי סמיאל, רפואה וחיים, אמן, בשורות טובות, כל הישועות בביתכם, אמן ואמן, רפואת השם כערף עין, לתינוקת, קליאן, לני, בצולי, זיווג הגון לדוד, אלמוג בן יפית, הצלחה בלימודים, פרנסה טובה ליפית חיה, לידה קלה בידיים מלאות, שתחזור הביתה, אמן, ילד בריא ושלם, אמן. אושרת אדרי, כל הברכות והישועות, גל בן פני, בריאות והצלחה, אמן. פני ממן, כל הישועות בביתכם בעזרת השם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום. לונה ושימון אליהו, רפואה וחיים, אמן. לשתף אותנו בבקשה, להיות שותפים בערב הקדוש הזה. לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם לבריאות ופרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, אמן. רפואה שלמה לרב ישעיהו פינטו, בן הרבנית זרי, אמן. לימור בת חור, כוכבה, כל הישועות, אמן. מרים בת חנה, משפחת לילו ואלפסי, בריאות טובה בעזרת השם, רפואה, חיים טובים בעזרת השם. כל הישועות בביתכם בעזרת השם. אלירן בן פני, בריאות ופרנסה, פרנסה טובה לשימון בן פורטונה, רפואה וחיים, אמן. רפואת הנפש והגוף למרים בת מימה, פרנסה טובה, שפע והצלחה, פה ממרון. רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים. אתי אל קיים, רפואה וחיים. נטלי אדרי, בשורות טובות לרפואה שלמה לשלום בן ג'וליה סעדה. תתייגו לנו את האנשים שהייתם רוצים שנברך אותם בזכות התיוק שלכם. הם יקפצו לנו ישר, אז כל מי שאתם רוצים לברך, נודה לכם מאוד שתלחצו בתיוק, תתייגו אותם. יהיה לנו יותר קל. רפואה שלמה לקרמל אדגני, כהן בת חביבה, אמן. כוכב הבת סעדה, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף. בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה. לאן משדרים פה? לא משדרים, זה קילומטר. אשריכם. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, עוז בן יפה, הצלחה תמידית, שפע, שמחה, רפואה בעזרת השם, הצלחה תמידית, כל הישועות בביתכם, אמן כן יהי רצון, ברכה, רפואה, שמחה בעזרת השם, המתקת הדינים מהרשב"י הקדוש, זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם, לרפואה, לחיים, לפרנסה, לשפע והצלחה בעזרת השם. זכות המקום הקדוש הזה תעמוד לכם, לבני ביתכם, פרנסה, רפואה וחיים, אמן, המתקת הדינים, בשורות טובות, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, כל הישועות, אמן ואמן, בריאות ופרנסה, הצלחה בשפע בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן, תהילה בצמדר, זיווג הגון, פה בכניסה, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עליכם, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, פרנסה טובה, אשריכם ישראל, לשתף בבקשה את השידור, פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. אל שדאי יבשר לכם בשורה טובה ומשמחת, בריאות, פרנסה, שפע והצלחה, פה מהרשב"י הקדוש, מירון, ליד צפת, יחונני העליון, אמן. בריאות, פרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים. רפואה וחיים, אמן, פה מהרשב"י הקדוש, זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם. עוד היה בדליה ספיר, בדליה לזרע בר קיימא, אמן. רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, שפע והצלחה, חיים טובים לרועי צידי וקלנית כהן, רינה בת אליזבת, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים. סייעתא דשמיא גדולה. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את ידיד נפשנו. סגיב אלבז, אל נרפן על הרפואה, חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות, אתה שלום, ביתך שלום.
כל אשר לך שלום בעזרת השם, זכות הרשב"י הקדוש יעמוד לך בעזרת השם, ושיהיה לעילוי נשמת מור אביך, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן כן יהי רצון. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים לכל עם ישראל, טל בן רונית, זיווג הגון, פרנסה טובה, הצלחת מידי, יציאת הדשמיה גדולה בעזרת השם, המתקת הדינים, מקסים בן אסתר, רפואה וחיים, אמן. אביבית בת נעמי, בריאות, הצלחה בשפע, אמן. לירון בת רחל, בריאות, אושר, זיווג הגון והצלחה בכל מכל, אמן כן יהי רצון. לכתוב אמן בבקשה, לכתוב אמן, לשתף אותנו. רפואה שלמה לשחר בן חנה, זכות רבי שמעון בר יוחאי יגן עלינו לבשורות טובות, רפואה, חיים טובים. המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות יעמדו לכם, לבני ביתכם, לברכה, להצלחה, לשבוע טוב ומבורך. המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם. בהזדמנות זאת אני רוצה להגיד תודה רבה. הגענו אתמול ל-50,000 עוקבים בדף תורה, דבר גדול ואדיר. זכות המצווה הזאת תעמוד לכם, לבני ביתכם, לשפע, להצלחה, לשמחה, לסייעתא דשמיא גדולה. המתקת הדינים בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. אנחנו פה מכניסים אתכם בהצצה נדירה. פה להיכל התן האלוקי, לרשב"י הקדוש. אתם פה רואים ככה בהצצה נדירה את המקום האדיר הזה פה בפנים. זכות הרשב"י תעמוד לכם, תעמוד לבני ביתכם לרפואה, לחיים, לפרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים. אורית בת אסתר לרפואת הנפש והגוף, בשורות טובות. סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. כל הישועות והברכות בעזרת השם. מזל איריס בת חנה נינת, בריאות, אריכות ימים ושנים. בשורות טובות בעזרת השם. כל הישועות בביתכם, אמן. אלעד ירבי שמעון בר יוחאי ענני, מי שיכול להדליק שתי נרות ברגע זה, דבר גדול ואדיר, אחד לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, השני לכבוד שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם השבוע בשורות טובות, אמן. משה יעקב בן אסתר, מירי בת כרמלה לבריאות, אושר והצלחה, פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, אמן. בתל בת שלמה ואורית לרפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף. רויטל, כל הישועות בביתכם, רפואה שלמה לעמרם בן חנה, שינשום בעזרת השם בכוחות עצמו, אמן ואמן. רפואה, חיים טובים, המתקת הדינים, בשורות טובות. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב. יעל בת אסתר לרפואת הנפש והגוף, גל צרפני, רפואה וחיים בביתך, כל הישועות שתזכי בביתך, אמן. אביב אבדבי קרדאוס, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, אתם שלום, ביתכם שלום. כל אשר לכם שלום בעזרת השם. אורית ושלומי מרדכי, בשורות טובות, רפואה, חיים טובים, הצלחת מביציאתא דשמיא גדולה בעזרת השם, המתקת הדינים, אמן. טל בן רונית, זיווק, פרנסה, הצלחה, עשיית הדשמיא גדולה. נודה לכם מאוד, מי שלא בדף, ללחוץ פעם אחת על השידור, פעם אחת תלחצו על השידור עכשיו איתי ביחד. אתם לוחצים על השידור, מופיע לכם עקוב. ברגע שאתם לוחצים על העקוב, בכל שידור אנחנו נתפלל עליכם. אם לא מופיע לכם עקוב, סימן שאתם כבר בדף תורה ואתם לא צריכים ללחוץ. טל בן רוני, זיווג בפרנסה, כל הישועות לעמרם בן חנה, רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, רפואה וחיים, אמן. אורי בן יעל, רפואת הנפש והגוף, בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, הצלחה תמידית בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. בריאות ופרנסה, שפע והצלחה, בשורות טובות בעזרת השם, רפואה, חיים טובים, שבוע טוב ומבורך בעזרת השם, אל שדה יגזור עליכם בריאות, פרנסה טובה, שפע והצלחה, בשורות טובות בעזרת השם. כל הישועות מהרשב"י הקדוש, זכותו תעמוד לכם, לבני ביתכם לרפואה, להצלחה, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. זרע של קיימה ליעל בת רבקה, בריאות, פרנסה, שפע והצלחה, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. כל הישועות בביתכם, פה מהרשב"י הקדוש, תעמוד לכם, לבני ביתכם לרפואה, לחיים, בריאות ופרנסה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן.
לכתוב לנו אמן בתגובות, לשתף את השידור בבקשה. בריאות ליאלי בת נטלי אסרף, אמן כן יהי רצון. נורית צעד, הרפואה וחיים, שני ג'ורנו, כל הישועות בביתך. מי שכתב, לא ראיתי, כי יש המון תגובות, מעל 6,000 תגובות, לכתוב כמה סולמיות ואת השם שאתם רוצים, ככה שזה יקפוץ לי ישר. שבית בת קבת ניסים, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, פרנסה טובה, המתקת הדין עם זיווג ופרנסה בשפע למיכל איריס, בת אהובה, אמן כן יהי רצון, בריאות ופרנסה, שפע והצלחה, אמן, בריאות למטילדה בת נושה ואריכות ימים, קים תהילה בת סיגלית, לבריאות את הנשיאת הדשמי הגדולה, המתקת הדין עם כל הישועות בביתך, אמן כן יהי רצון, אמן ואמן. בפרט לכל העיר בית שנה יקרה לליבנו, שבעזרת השם תעלה מעלה מעלה בתורה, בקדושה, בעירה, אמן כן יהי רצון, בית שנה יקרה לנו. דרורי בן שושנה לבריאות ופרנסה, תעזור לילד בבקשה. יאללה מסכן נפל. שנייה, ילד פה נפל. שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, איזה ילד החליק פה עכשיו בגשם על הפנים. אל שעדיין יבשר לו בשורות טובות בעזרת השם. זכות רבי שמעון בר יוחאי יעבור לילד הקטן פה כל הכאבים וירגיש טוב בעזרת השם. תכתבו אמן. בריאות, פרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות אמן. דור בן סוניה לזיווג הגון, פרנסה טובה, שפע והצלחה, בשורות טובות אמן, רפואה וחיים אמן. כל הישועות בביתכם, שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות. אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. רינה בצול, רפואה שלמה, רחל בת נינה, פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם. אורל בת רויטל, לשמחה אמיתית, וסייעתא דשמיא הגדולה. משפחת דביקר, להצלחה בכל אמן. משפחת דביקר היקרים לליבנו, שמשתפים אותנו תמיד, אל שעדיין יבשר לכם בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם. רפואה שלמה לאליס, אמא של יחיאל, רפואה וחיים, אמן. יונתן בן מיכל, בריאות איתנה, עשייתא דשמיא גדולה, המתקת הדינים, אמן. בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם. זכו לשבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, נאורי בן אסתר, בריאות הנפש והגוף, רפואה שלמה לליאת, זיווג הגון לאברהם, בן רחל, אמן, כן יהי רצון. הודיה בת מירי, רפואה וחיים אמן. עדיאל בן ג'יזל, רפואת הנפש והגוף, בשורות טובות, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה, אמן. כל הישועות, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. לדוד בן שרה, זיווג הגון עם בחורה טובה, חזרה בתשובה, אמן. אוריאן דוד, רפואת הנפש והגוף. שירן ליאל ברק, בני יסמין, לבריאות הנפש והגוף, רפואה וחיים אמן. בשורות טובות, הצלחה תמידית. מיה ג'יזל בת אסתר, בריאות טובה, פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, אמן. ידין יעקב בן רחל, הבריאות, פרנסה טובה, אריה אהרון בן ינמה וכל משפחתו, רפואה וחיים. רוני בן אסתר, בריאות טובה, זיווג הגון, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות. שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות. רפואה וחיים אמן, לאורלי בת אסתר, הצלחה, בריאות, פרנסה, שפע ושמחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, בהצלחה לכולם, בריאות טובה, פרנסה טובה, שפע והצלחה, אמן. כל הישועות בביתכם, אסתר בטרינה, רפואה וחיים אמן, תמר אלבס, כל הישועות בביתך, לשירל בצרה, חזרה בתשובה, זיווג הגון, חתונה, פרנסה טובה, שפע והצלחה בעזרת השם. המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. שבוע טוב, שורות טובות לכל עם ישראל, רפואה וחיים אמן. אל שדה יבשר לכם בשורה משמחת השבוע הזה, רפואה שלמה לכל החולים והחולות, שלא יהיו עוד חולים, אמן. בריאות, פרנסה, שפע ושמחה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם. אל שדאי יבשר לכם בשורה משמחת, רפואה שלמה לשיילי, חיה בת קורל, אמן.
זיווג הגון לאיציק בן גאולה, לעילוי נשמות ירושה בת רבקה, אמן. לחן בת שרה, חזרה בתשובה במהרה, ירון בן קלרה, חזרה בתשובה, צחי בן רינה, בריאות טובה, פרנסה, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם, אמן כן יהי רצון. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם לבריאות, לפרנסה, לשמחה, רפואה וחיים, אמן. בשורות טובות, אמן. כל הישועות בביתכם, לשבוע טוב ומבורך, אדיר בן יפה, רפואה שלמה, יעקב בן כרמלה, זיווג הגון, אמן, פרנסה טובה, שפע ושמחה, מתקת הדינים, בשורות טובות, אמן, איציק ליפס ובטל בת גאולה, רפואת הנפש והגוף, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם, מהמקום הקדוש הזה, זכות הרשב"י תעמוד לכם, לבית ביתכם. אליה אושר בת רימון רמונדה אל מליח, לרפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, אל שדה יגזור לה בשורות טובות. כל הישועות בעזרת השם לכל משפחת אל מליח, לרימון הצדיקה, לכל משפחת אל מליח היקרים לליבנו, אל שדה יבשר לכם בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. הצלחה, פרנסה טובה, בית בעזרת השם בלי משכנתה, אמן. אמן כן יהי רצון, פרנסה טובה, שפע ושמחה בעזרת השם, המתקת הדינים, בשורות טובות. רפואה, חיים טובים בעזרת השם, אמן. פרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים. שורות טובות, זיווג לליטל בת אביבה וכל הישועות, אמן. רפואה שלמה, סיבה נוע, בת בת שבע. רפואה וחיים, אמן. פרנסה טובה, שפע והצלחה, בשורות טובות. רפואה וחיים, אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את אליה אושר בת רימון רמונדה אל מליח לרפואה וחיים, בשורות טובות. כל הישועות בעזרת השם, אל שדה יבשר בשורות טובות לאליה אושר בת רימון רמונדה אל מליח לרפואה שלמה, בשורות טובות בעזרת השם, שיגדלו בנחת הבנות הצדיקות, ובכל הברכות יברך את ליאור אל מליח, רימון אל מליח לרפואה וחיים, בית בלי משכנתה בעזרת השם. כל הישועות בעזרת השם, אמן ואמן. משפחת שרביט, רפואה, חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות, רפואה וחיים, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם, יעקב בן מטה, לרפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, בשורות טובות. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את אדיר בן ענבל, שבעזרת השם יקבל 100 בפיזיקה, 100 במתמטיקה, שיגדל בנחת בעזרת השם למצוות, למעשים טובים, שבכל אשר יעשה יצליח, אמן בעזרת השם, שיהיה לו פרנסה טובה, שיצליח בכל הלימודים, בכל המבחנים יקבל 100, שיחזור בתשובה שלמה בעזרת השם, ויזכה לכל הישועות, אמן כן יהי רצון. סיגל בדורית, הצלחה, פרנסה, שהכל יסתדר, סיגל בדורית לכל הישועות, אדיר בן רחל, בריאות ופרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. עסקו בביתכם לכל הישועות, אמן. יעל בת אסתר, בריאות התנה לאופר בן שרה, אמן. סיגל בדורית, הצלחה, פרנסה, שפע ושמחה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם בעזרת השם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום. מתי בן ברכה, אל נרפנה לו רפואה, חיים טובים בעזרת השם, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. כל הישועות בביתכם, אמן ואמן, תכתבו, תתברכו, תשתפו, שבוע טוב ומבורך, אליהו הנביא זכור לטוב, יבשר לכם בשורות טובות, רפואה, חיים טובים בעזרת השם. וכל הישועות, שבוע טוב ומבורך.
בשורות טובות, בלי נדר בשבוע הבא, באותו שעה אם ירצה השם. הנה, לא, אנחנו לא נלך. מתחיל השמחה, אני רואה. מתחילים לרקוד, אז אנחנו נשארים לשמחה. רצינו לסגור עכשיו את השידור. אנחנו רוצים פה גם לשמוע את השירים ולברך אתכם פה. שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, רפואה וחיים. תכתבו שעת רצון, תכתבו, תתברכו, תשתפו. אל שדי יבשר לכם בשורה משמחת בעזרת השם. רפואה וחיים, אמן. עיניו מור, מוגרבי, רפואה וחיים בביתך, כל הישועות בעזרת השם, אמן. בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון מחבר. לרפואת והצלחה, שרה בת חונצ'ה, אמן. שירלי בת פרחה, הודעה בת שירלי, אביר חיים בן שירלי, אלה ג'רבי, שירלי ג'רבי, רפואה, חיים טובים, בשורות טובות, אפס מעלות, רבי שמעון בר יוחאי, פה בגשם, משדרים לכם. שבוע טוב ומבורך לכל עם ישראל, רפואה וחיים, בשורות טובות. אנחנו רוצים להודות בזה הרגע ל-50,000 שבדף תורה, ל-1,800 תגובות בשידור הזה, לשתף, לשתף, להיות שותפים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תעמוד לכם, לרפואה, לחיים, לבשורות טובות, רפואה וחיים, המתקת הדינים, בשורות טובות, אמן. נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. סייעתא דשמיא הגדולה, המתקת הדינים, בשורות טובות, אמן. לשמוע, לשמוע את השירים, לשמוע את השירים. לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. ישועות גדולות, ישועות גדולות, רפואה וחיים, בשורות טובות, אמן. רפואה, חיים טובים, בשורות טובות בעזרת השם, המתקת הדינים, סייעתא דשמיא הגדולה בעזרת השם, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, בשורות טובות, אמן. שתזכו בביתכם לרפואה, לחיים טובים, לבשורות טובות, זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם, לשבוע טוב ומבורך. תמשיכו לכתוב שמות, תמשיכו, אנחנו פה נשארים בלי נדר ללמוד את הזוהר הקדוש, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, ידרה רבה, ידרה סוטה. להמשיך לכתוב לנו שמות לברכה, לרפואה, לישועה, זכות הרשב"י הקדוש, אור העולם תעמוד לכם, לבני ביתכם. ציבור יקר, כל פעם שאנחנו עולים לשידור חי, בבקשה להיכנס לשידור, לחזק את הדף תורה הזה, הקדוש הזה. אנחנו רוצים להתפלל עליכם בכל שבוע פה ברשב"י הקדוש. במינוס 5 מעלות אנחנו מתפללים עליכם פה. נמשכת אשריך. כל הישועות, כל הישועות, אמן. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן עליכם לרפואה, לחיים, לפרנסה טובה. שפע והצלחה, המתקת הדינים מהרשב"י הקדוש.
פה במירון ליד שפת יחונני העליון, אמן. מחברך בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמר אדונם ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם לבני ביתכם לרפואה לחיים לפרנסה להצלחה לסייעתא דשמיא הגדולה, להמתקת הדינים בביתכם, בעזרת השם, אל שדי יבשר לכם בשורה משמחת בעזרת השם. השבוע הטוב הזה, זכות ההשתדלות שלכם, שהייתם איתנו בשידור הזה, אל שדי יבשר לכם בשורה טובה, בשורה משמחת בעזרת השם. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, לבני ביתכם לרפואה, לישועה, לשמחה, להצלחה תמידית. שפע והצלחה, אנחנו נגיד פה פרק תהילים לכבוד הרשב"י הקדוש. תענו אמן בבקשה. שיר למעלות אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי זרמים, אדוני יופי שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע. ישמור את נפשך, אדוני, ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, זכות התנא האלוקי הקדוש, קדוש, זכותו תגן עליכם לבריאות, לפרנסה, לשפע, להצלחה, לשבוע טוב ומבורך, המתקת הדינים, שיהיה בביתכם בשורה משמחת, זרע של קיימה, זיווגים הגונים, פה ממירון הקדושה והכרה, כל הישועות בביתכם, שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, רפואה וחיים. אנחנו ממשיכים להישאר פה, להתפלל. אתם מוזמנים להמשיך לכתוב לנו שמות לברכה, לרפואה, לישועה. נתפלל על כל מי שתכתבו לנו. תודה רבה שהייתם איתנו 550 איש לפני 40 דקות בשידור. זה מרגש אותנו מאוד. מעל 1,800 שיתופים בשידור, מעל 7,000 תגובות. אתם נותנים לנו כוח להמשיך לבוא ולהתפלל למענכם. אל שדי יבשר לכם בשורות טובות, רפואה וחיים אמן, המתקת הדינים. רבי יעקב, חכם יעקב, סיימתם ללמוד את הזוהר? סיימתם את הלימוד שלכם? ואיפה האברכים השניים? לא, תביא אותה, מה? לא יודע. תביא את שאר האברכים לפני שנלמד פה. יום הולדת שמח, אור בנורית, הצלחה, רפואה וחיים אמן, פרנסה טובה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. מרדכי בן פרץ, רפואה שלמה, פרנסה טובה, שפע והצלחה. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, פרנסה טובה, עשיית הדשמיא גדולה, המתקת הדינים. רבי יעקב, אני כבר... רבי יעקב! לא, אני מתכנן להפסיק, אני רוצה ללמוד זוהר. איפה האברכים בבקשה? להביא את האברכים לפה. קרין בת לימור, רפואה וחיים אמן. שמעון רוקח, הצלחה, פרנסה טובה, שפע, המתקת הדינים, בשורות טובות. רפואה וחיים אמן. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, זכות התנא האלוקי, תגן עליכם, על בני ביתכם, לרפואה, להצלחה, לישועה. פרנסה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. אתם יכולים לראות את הגשמים שיורדים פה. פרנסה טובה, המתקת הדינים, רפואה וחיים אמן. איזה מרגש, איזה מרגש, איזה מרגש. פה בהצצה נדירה, מחוץ לרשב"י, הבית כנסת, אתם יכולים לראות. אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. איזה מרגש, הרב יעקב, אה?
ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל לחי. אתם יכולים לראות פה מינוס 5 מעלות, אנחנו פה קופים מקור, שבעברת השם זכות המסירות נפש, הקדוש ברוך הוא ישמע את כל התפילות שלי, ותתבחו בכל הישועות, אמן. אסתר בדינה, בריאות ופרנסה, הצלחה, שפע. לפה, למטה אתה רוצה? תלך פה, ישר ימינה, שמאלה אתה יורד במדרגות וישר לשם. אנשים זה פה, בצד הזה יש. אני לא יודע. רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, המתקת הדינים, בשורות טובות אמן. בר יוחאי, ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל לחי. להיות שמחים, להיות שמחים, השבוע תקבלו בשורה משמחת, אמן. אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל לחי, רבי. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את ברור יעמר, אל שדה יבשר לה בשורות טובות, רפואה וחיים, פרנסה טובה, הצלחה תמידית, שפע לילדים שלה בעזרת השם, לנכדים, לכל המשפחה בעזרת השם. ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי. איזה מרגש, איזה מרגש. כל הישועות בביתכם, אמן. ואמרתם כל לחי, רבי שמעון בר יוחאי. בריאות ופרנסה, שבוע טוב ומבורך. המתקת הדינים, בשורות טובות, רבי שמעון בר יוחאי. אדוננו בר יוחאי. שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, שתזכו בביתכם לרפואה, לחיים, לפרנסה טובה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, סייעתא דשמיא גדולה בעזרת השם. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. בריאות ופרנסה, שפע והצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות בעזרת השם. רפואה וחיים, אמן. הרב יעקב, הרב יעקב, תקרא להם בבקשה. אני לא יודע, תתקשר, תראה איפה הם. רפואה, חיים טובים, פרנסה טובה, המתקת הדינים, בשורות טובות. רפואה וחיים, אמן. אל שדה יבשר לכם בשורה משמחת השבוע טוב הזה. שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, שבוע של בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. בשורות טובות. אין להם טלפון? תגיד להם שיבואו ליד האוטו. אני לא יודע אם... תבדוק אם הם בבית מדרש הזה. אני פה משדר לצופים פה מהכניסה לרשבי הקדוש. בריאות, פרנסה, הצלחה, המתקת הדינים, בשורות טובות, רפואה וחיים אמן. בריאות ופרנסה, המתקת הדינים, בשורות טובות, פה מרבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן עליכם לרפואה, להצלחה, לישועה, לבשורה משמחת. שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות. אנחנו לא מסוגלים לשדר, יש פה מעל מינוס כמה מעלות. אנחנו לא יכולים לעמוד בקור הזה. שתזכו בביתכם לכל הישועות. בעזרת השם שבוע הבא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לבוא.
שבעזרת השם ינבל בת יפה יפית תהיה לה לידה קלה, תינוקת בריאה בעזרת השם וצנועה, זכות הרשב"י הקדוש, שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, תודה רבה שהייתם איתנו, השתדלנו לברך כל מי שביקשתם, מי שחושב, מי שלא שמע שבירכתי אותו, 1,000 מחילות, תכתבו לי בבקשה בפרטי, אני עדיין נשאר פה לברך, כל שם שתכתבו, חשוב לי לברך ולהתפלל על כל אחד, על כל אחת שהייתה בשידור ושיתפה ומסרו נפש וכתבו שמות. חשוב לנו להתפלל פה על כולם. שבוע טוב ומבורך, שבוע של ישועות, שבוע של בשורות טובות. אתם יכולים לראות את כל הגשמים שיורדים פה. בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. זכות הרשב"י הקדוש תעמוד לכם, תעמוד לבני ביתכם לרפואה, להצלחה, לישועה בעזרת השם, המתקת הדינים, בשורות טובות, שפע ושמחות בביתכם בעזרת השם, אתם שלום, ביתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן. אברהם, אברהם צדיק, יאללה בואו, יאללה צדיקים, בואו, אנחנו רוצים לעבור לעוד קברות צדיקים, להתפלל על הציבור, יש לנו עוד ללמוד זוהר, קדימה חמודים. ציבור יקר, שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, בשורות טובות, רפואה, חיים טובים, המתקת הדינים, תודה רבה שהייתם איתנו בשבוע הבא בלי נדר, באותו שעה בין 8 ל-8:30, שידור חי מהדף תורה, שבוע טוב ומבורך, תודה רבה, אוהבים אתכם מכל הלב, דף תורה בפייסבוק, חיזוק יומי אין עוד מלבדו, אמן ואמן.